ומהצד שיש סיבה ותוצאה, אז על פי חוקי הסיבה והתוצאה, ככל שתפעיל יותר את השכל, ככל שתצמד יותר לאמת, כך אתה מקדם את הטיסה שלך החוצה. זה, ואני פה במסגרת הזאת, כל פעם עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, תבין? אבל גם אתה צריך לתת את זה. ואם אתה לא מסוגל לתת, אין פתרון. אבל אתה פה לא, אבל אתה פה לא, לא מסוגל בכלל, אתה תמיד מסוגל קצת. אז אתה בא קצת, אני אתן קצת וקצת וקצת וקצת, ואם יגיע, יגיע, לא יגיע, לא יגיע. כן. מישהו כאן רוצה לי משהו? תובנה. כל מקום שיש רצון לשנות המציאות בלי היכולת להכיל או להבין אותו, זה נתון לפרשנות כל פעם. זאת אומרת, כל מקום שאני מתערב לשנות המציאות או לקבל אותו כמו שהוא, יש פה משהו שהוא בעצם טוב, אין למה להסביר. טוב, מה את אומרת? אני אומרת שבעצם המפלט, במרכאות, הוא בעצם להיות מי שאתה. ואיך תצליח להיות מי שאתה? ואיך תצליח להיות מי שאתה? אוקיי. לא, אז מה זה אמרת? לא, רגע. תצליח להיות מי שאתה, יש כמה אפשרויות. כן. אתה יכול להסתכל על כל השלוש אופציות פה שאנחנו מדברים עליהן. זאת אומרת, להישאר בתוך הלופ ולהסתכל משלוש פרספקטיבות. ואתה יכול פשוט להיות בלי שום... אני אסביר עוד פעם. עוד פעם אסביר, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. כדי להתקדם, אתה צריך להגדיר מטרה ולהתאמץ למענה. להתאמץ למענה, פירושו לסבול בדרך. פירושו להגיד, לא טוב לי עכשיו. לא טוב לי עכשיו, זה עושה לך רע. אז מה, אני אעשה לעצמי רע כדי שיהיה לי טוב? מה, אני משוגע? למה אני למלא את עצמי כדי שיהיה לי טוב? אז או שיהיה לך מספיק רע, ואז מעצמו תתקדם, או שזה ישאב אותך אליו. עכשיו, מה שקורה פה, זה שהתובנות האלה שואבות אותך אליהן, בלי שיהיה לך רע. כאילו, כי מעצמו אתה מתחיל לחשוב אחרת, כי אתה מבין, אז זה כאילו חסך לך את הסבל שלפני. כאילו, אם אתה תבין את זה בלי לסבול לפני, אז זה כבר יהיה לך טוב בלי זה. כל התובנות בעצם, וכל החיסרון שאתה בא איתו לכאן, בעצם מתפוצץ לך בסוף. כאילו, יותר ויותר אתה... אז זה מתפוצץ. אני אומר בשורת הסיכום. מצד אחד אין פתרון, המצב גרוע. מצד שני, אין בעיה, הכל טוב איך שהוא. מצד שלישי, ככל שאתה יותר מתמיד, כפי יכולתך, כך אתה מגדיל את הסיכוי שלך להתקדם. זה הסיפור. מה את רצית להגיד? רציתי לשאול שלי שלוש שאלות. שלוש. תתחילי מהשני. מה? מהשני תתחילי. מהשנייה? אין להם, הם לא בסדר. אז תתחילי, אז תסדרי אותם, סידרת אותם? לא. לא, תסדרי אותם רגע בראש. עכשיו נתחילי מהשני. ועכשיו לפי הסדר החדש נתחילי מהראשון. שזה בעצם אותו דבר. שגיע אותי, רגע. גם ככה קשה לי. סתם הבעלת מושגים שאני לא מבינה, אמרת תצמד לאמת, ואז תגיד מה זה האמת. אל תחשבי דבר שאת חושבת שהוא לא נכון. אני לא יודעת מה זה האמת בשבילך. בשבילך. יש פה שולחן. זאת האמת, מה את חושבת שיש פה שולחן? לא. יש שלוש שובות. אוקיי, אז מול עצמך תצמדי לשלוש שובות. תצמדי לאמת שלך, אוקיי? לא לאמת שלי. אני לא אומר לאמת. לאמת שלך. לא, לא, לאמת שלך. כשאת כועסת, תגידי כועסת. כשאת רק כועסת, תגידי רק כועסת. ואת רק לא כועסת, תגידי רק לא כועסת. כשאת כועסת חלקית, תגידי חלקית. אל תוסיפי, אל שני, תגידי, תצמדי לאמת שלי. דוגמאות לא חסר. לא, כאילו שאתה כועסת. דוגמה. מה את אומרת על התמונה הזאת, יפה? לא, יפה. זה נקרא לא להגיד את כל האמת. היא יפה חלקית, וזאת מכוערת חלקית. כאילו, אל תהיי ב... גם וגם. בדיוק, בתנאי שזה האמת, שלך. עכשיו, למה זה לא האמת?
לא, לא, שתצמד לאמת שלה, זו. מבחינתי, שתגיד רק מה שהיא מתכוונת. האמת זה דיוק כאילו של מה... לא, האמת פירושה שאת מסונכרנת עם, עם הרגשות שלך. אוקיי. זאת אומרת, שאת אומרת את מה שאת באמת, מה שמבחינתך. אני רוצה לדבר על זה, את אומרת ספציפית. הנה, לא, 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 מה אני באמת מרגישה? אני באמת לא אוהבת את זה. אני באמת אוהבת את זה. באמת, באמת. אני באמת שונאת את זה, אני באמת לא אוהבת את זה, אני באמת רוצה את זה, אני באמת לא רוצה את זה, באמת. באמת? אוהבת, לא אוהבת? אני אתן לך אינדיקציות לפי מה לשאול. נגיד, כמה אני אוהבת את העבודה הזאת? באמת כל כך אוהבת את העבודה הזאת? כמה אני שונא את העבודה הזאת? אני באמת כל כך שונא את העבודה הזאת? כול הריבודה. רעבה, ואז למה את רעבה? יש פה אוכל או שאת רעבה באמת? כאילו, להיכנס לדיבה המשימה. דוגמה, אני אוכלת כי אני רעבה, או אני אוכלת כי משעמם לי? הנה, דוגמה, מה האמת? באמת אוכלת כי את רעבה? איזה רעבה אני? את באמת רעבה או שאת משעמם לך? זה דוגמה, זה באמת לאמת. תראה את הטיפשים האלה, הם טיפשים או את חושבת שהם טיפשים? אתה מבינה? מה האמת? אתה באמת חושב שהם טיפשים? אתה מבין שאני מבין רגע בולד או טיפש? תסמד, מה האמת? אוקיי, מה? מה השאלה השנייה? השאלה השנייה זה... שהיא נראה לי הכי גדולה בחשיבותה, זה למה... הכי גדולה, זאת הכי גדולה. בחשיבותה בין שלושה, נדאג. אני כבר אגיד לך ששלול, השאלה השלישית היא הכי חשובה. טוב, אני... אה, אני חשובה, אני יודעת מה הכי חשובה. הנה, דוגמה. השאלה הזאת נראית לי הכי חשובה. לפי מה החלטת שהיא הכי חשובה? מאיפה את יודעת מה הכי חשובה? אני מדברת לך שעבורה המשמעות שלי היא... אבל זה שאת חושבת שהיא הכי משמעותית, זה עצמו מה שאת לא נצמדת לזה. תראי, כדי להגיד על משהו שהוא הכי חשוב, צריך שיהיה לך איזו אינדיקציה. הנה, אתה יודע, אני סיימתי את זה, אני כבר מאושרת, עכשיו אני אגיד לך מה הכי חשוב. איפה אתה יודע מה הכי חשוב? זה כמו שיש, שומרים לבן אדם, תקשיב, יש שלושה דברים שאתה צריך לעשות, אם תעשה אותם, תצא מהכלא. ואז מישהו אומר, ולא אומרים לך מה, מה הכי חשוב. איך בסוף אנחנו נבדוק. עכשיו, אתה יודע, המשימה הזאת נראית לי מאוד חשובה. באמת זה שהיא מאוד חשובה. אולי אתה צריך בכלל, זה כמו שהאבא אח הגדול, הייתה למשימה, שהם בכלל היו צריכים לצאת מהחדר, והם התעסקו במשימות שבתוך החדר. בכלל היו צריכים לצאת. הוא אומר, מה זאת אומרת? יש לי פה משימות לעשות. נראה לי, יודע, המשימה הזאת זה המשימה הכי חשובה. הם בכלל מנסים שתצא. מה אתה, לפי מה החלטת זה הכי חשוב? כדי להגיד הכי חשוב, לא, אני לא אומר את זה הכי חשוב, לי נראה הכי חשוב. לפי מה נראה לך שזה הכי חשוב? לפי מה מרגיש לך? זה משהו פה. תקשיבי, אחר כך שבי איתו, הוא יסביר לך שאם תהיה יותר אמיתית עם עצמך, תגידי, אני לא יודעת מה הכי חשוב. אני לא יודעת כלום. יכול להיות שהכי חשוב? אני לא יודעת שום דבר. אוקיי, שערי שם. אתה בטוחה שאתה לא יודעת שום דבר? לא, אם את לא יודעת שום דבר, למה את אומרת שזה הכי חשוב? אין בעיה, רק תצמדי למשהו. אוקיי. ואם זה קשה לך? תדעי לך שתמשיכי לסבול. אם זה לא מתאים לך, אז זה מה יש. הלאה. אתה אגיע לשאלה? כן. אולי מה שאמרת יותר חשוב מהתשובה לשאלה שלך. יכול להיות שאתה תקשור? לא, סלם, סלם, לא. עכשיו אגיע לשאלה, כאילו שצמצא, כאילו תקשיב, זה לא לעניין. אולי מה שאני מדבר, זה יותר חשוב מהשלוש תשובות ושלוש שאלות שלך. יכול להיות, נכון? יפה, תמשיכי. טוב, יפה, סתם תדעת מה. כי בנימה המסילה אמרה, אני יכולה עכשיו לשאול את השאלה? אפשר להגיע לשאלה? כאילו, תקשיב, אני אשאל את השאלה. זה חשוב. מה אתה עכשיו? אני בכלל לא יודעת כלום. אני בכלל לא שואלת אותך, ואתה שאתה אומר לי את מה שחשוב בעיניך, זה לא חשוב בעיני, אני צריכה תשובה למה שלך בכלל. אוקיי. אם אתה פה לעזור לנו, האם אתה פה לעזור לנו, ואם כן, למה? גם וגם וגם וגם, ראיתי זה פשוט. כל התשובות נצמות. מה את רוצה? שאני אהיה נגדך, נגדך, מה הדרך, מה שאת רוצה? שזה לא משנה? תהיה איתי, תהיה איתי. לא נגדי. אני רוצה שתהיה איתי, זו שאלה באמת. טוב, תכף נענה לך. למה לעזור? נענה לך על זה. נענה לך על זה. אתה משלם מישהו, אתה מצמצם אותו. אבל אתה עוזר, אז כאילו מה... תקשיבי. כל התשובות האפשריות. את שאלת שאלה, למה אני פה, נכון? כל התשובות האפשריות נכונות. פלוס כל התשובות גם הלא אפשריות. מה שאת רוצה, כי כל התשובות, מה שאת מדמיינת, מה שאת לא מדמיינת, עכשיו גם תכתבי אותם, תכתבי גם את ההפך שלהם, תערבבי, בעבד, הכל נכון. את רוצה שאני אשקר אותך? אני פה כדי לעזור לך, בלבד. אני בוחר לעזור לך.
זה הכל קשקוש. מצד אחד אין לי בכלל בחירה. יש את כל ההיבטים. אז יש נטייה טבעית לטוב באופן כזה בעולם. איך נדאג לזה? יש נטייה טבעית לרע. כל הדברים מנסים לשנות דברים אחרים. אז למה נדאג לטוב זה, זה עצמו רע. אבל עובדה. לא יודע, אני שואלת אותי. את שואלת אותי למה הגדרנו את הטוב כרע? זה מה שאני שואל אותך, למה? יש דברים שהם פחות חסים, נגיד, לא צריך להתערבות מינית. אני כל הזמן שואל אותך למה, למה את אומרת זה טוב זה רע. לא צריך לשאול אותי, זה אני שואל אותך. אתה לא אומר את זה רע? אני לא יודע מה אני אומר. אין דברים שאתה אומר שהם טובים ברע? אני אומר, אבל אין לי מושג אם זה במטר או במטר. תקשיבי, כדי לדבר איתך אני צריך להגיד טוב ורע. אבל לא באמת יודע אם זה טוב או רע. למה זה טוב או רע? כי זה מה שאני מרגיש עכשיו. אם זה באמת טוב, לא יודע. באמת רע, לא יודע. טוב ורע ביחס למה? ביחס למה שאני מרגיש. אבל גם מה שאני מרגיש, לא יודע אם זה נכון. מה שעכשיו אתה אומר זה שזה ככה ניצמד לאמת? מה אתה חושב? אני חושב שכן. אז אל תשאל אותי מה אני חושב. ניצמד לאמת זה מה אתה חושב, זה לא מה אני חושב. אוקיי, מה השאלה השלישית? ועבדתי את הקטע הזה של אין בחירה, יש הבנה ואין בשבנה. כשאת מבינה, את יכולה לבחור. תני דוגמה לבחירה. את יכולה לבחור אם לשתות או לא? את יכולה. אבל אם היית מבינה ב-100% שאת חייבת לשתות, היית יכולה לבחור לא לשתות.